עוברים עכשיו לשמעון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שמעון. ערב טוב, אנחנו כאן בהבימה, פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן בלב תל אביב, ערוץ 20, ריקלין ושוד, ערב טוב, איתן זליגר. אהלן, אהלן. תשמע, איתן, אנחנו נמצאים בהצבעות בכנסת, שאני חייב להגיד לך, הכל מתבלבל לי כבר, מי ימין, מי שמאל, מי למעלה, מי למטה, מי לטובת הדתיים, לטובת החילונים. שנינו מהציונות הדתית, אני רוצה שתסביר לי בבקשה, יכול להיות שאני פשוט לא מספיק מתקדם, כמו חלקים בציונות הדתית, בוודאי מתומכי ימינה. איך אנשים של ימינה, איך מתן כהנה, אתה יודע מה נפתלי בנט בעצמו, באמת לא מפריע לו שישנו את כל הרישומים, זה לא לאלה שחיים זוגות להטה ביחד, זה לכולם, שישנו את התפסים, שיהיה כתוב במקום אבא ואמא, יהיה כתוב הורה אחד, הורה שניים, הורה בירושלים. איתן, מה, נשארתי מאחור, אני אולד פשן, מה הולך פה? תגיד לי, מה קורה פה? אתה מתבלבל קצת. אני מתבלבל. אתה מתבלבל קצת בין אסטרטגיה לאידיאולוגיה. אוקיי. הצבעות היום בכנסת, הם כולם מסתכלים על החודש, חודשיים הקרובים, לקראת הבחירות הבאות, לקראת היציאה לבחירות הבאות. אני לא יודע אם יהיה או לא יהיה, הפוליטיקאים מעריכים שיהיה. ולכן עכשיו כל ההצבעות. עכשיו, נפתלי בנט, בחוכמתו, מנסה לגבש לעצמו כמה שיותר קולות. כל עוד שהוא יודע... כלומר, הוא הולך על המרכז? כן. כל עוד שהוא יודע שהגב הימני שלו, ואנחנו עוד נדבר פה עם מישהו שנמצא מימין לנפתלי בנט, אבל כל עוד שהוא יודע שהגב הימני שלו שמור, ואין מי שיפגע בו בגב, כי בצלאל סמוטריץ' שומר לו על הגב הימני, הוא יכול ללכת שמאלה. בהפוך על הפוך, בצלאל סמוטריץ' מביא לו את תל אביב ולא לוקח לו את תל אביב. כלומר, אתה אומר שאם בצלאל סמוטריץ', נדמה לי שצייצת את זה גם היום, אם אפשר, אפשר לראות את הציוץ של איתן, למרות שאמרנו שנתחיל בציוץ אחר, אתה בעצם אומר שכל עוד שסמוטריץ' איתו, בנט נהנה מדיבידנד עצום. ביום שסמוטריץ' יצא ממנו, וזה יכול לקרות, כן, אנחנו... הנה, בבקשה, רק בזכות החיבור, תקרא את הציוץ שלך. לא, זה בסדר, הצופים קוראים לבד, אבל אני אומר, כל עוד שסמוטריץ' איתו, נפתלי בנט נהנה מגב מאוד גדול של הציונות הדתית. תאר לך היום, היו שתי מפלגות, מפלגת בנט ומפלגת סמוטריץ', אפילו לא נקרא להם בשמות. הרי ברור לך שהייתה מלחמת עולם על החוק הזה. מלחמת אבל עולם. אבל זה באמת לא פוגע בו, יש אנשים בהתנחלויות. אתה יודע מה, גם בגבעת שמואל, כשהם רואים שבנט ושקד לא מתנגדים להורי אחד, הורי שתיים, אין שם אנשים דתיים שקיים ואומרים, רגע, הם הגזימו? תראה, פוליטיקה זה חוק המספרים הגדולים. זה לא המספרים הקטנים. ברור שיש אחד בדירה שתיים. אחד? אחד ועוד שניים שמה ועוד חמישה שמה. תשמע, אז הציונות הדתית... אז תגיד לי, נשאר איזה משהו לציונות הדתית? יש איזה שימון, קו אדום לציונות הדתית שהיא מוכנה להיאבק עליו? אתה ציוני... או, אתה... או שבמסע שלה ללב הישראליות היא תוותר על הכל. סליחה. על הכל, העיקר שאני אהיה כמו כולם. אתה ציוני דתי? כן. אתה הצבעת פעם לציונות הדתית? פעם? לא, הרבה פעמים. פעם, בבחירות האחרונות, הצבעת על ציונות הדתית? ליכוד. אז, אז עכשיו אתה מבין למה הציונות הדתית לא יכולה לסמוך על אנשים כמוך, והיא צריכה ללכת למרכז? אדרבה, אותם אנשים, אני הלכתי למרכז, אבל אותם אנשים שנשארו לכאורה עם ימינה, קוראים להם ימינה, זה כאילו מימין לליכוד, זה אמור להיות קצת יותר ימין מהליכוד, יותר שמרני, יותר מסורתי, יותר הכל, ובסוף התברר שימינה עוקפת את הליכוד. שמאלה. אז אני אגיד לך... אז אני מבולבל, אני אומר לך את האמת. בלשונו של נפתלי בנט, אתה רוצה שהציונות הדתית תישאר מפלגת הגבאים, והוא רוצה להיות מפלגת המנהיגים. אי אפשר להיות מפלגה מנהיגה שאומרת לכל מי שבא להטה ורוצה לרשום הורי אחד, הורי שתיים, בבקשה, אל תרסו לנו תוכל את המשפחה, ונמשיך לקרוא אבא ואמא? זה מפלגת... זה עד כדי ככה אנחנו השתגענו? אבא ואמא כבר מחוץ לעניינים. אתה יודע... גם בציונות הדתית? את זה... איתן, אני אומר לך, קורה פה משהו... הכל יכול להיות, את זה... אני לא מבין את זה. את השאלות הגדולות והאידיאולוגיות, תשאל את האידיאולוגים. אני מסביר פוליטיקה, אני לא מסביר אידיאולוגיה. יש אנשים טובים ממני... אתה אומר לי שזה לא פוגע בהם. לא, זה לא פוגע בהם. כל... ככה זה עובד בפוליטיקה. טוב. תגיד לי, אתה רוצה להגיד לי שכל הצבעה של, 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 של הליכוד, שהיא לא כזאת ימנית, פוגע בו? לא, כי אין מי שיפגע בו, ככה זה עובד, ככה זה עובד, ככה מפלגה נבנית. מפלגה נבנית, היא שומרת על הבייס שלה, היא לא, היא, כל עוד שהבייס שלה לא בסכנה, היא הולכת החוצה. בוא, אמרת בייס, בוא נעבור למשהו אחר, ינון מגל צייץ היום בעיניי ציוץ מבריק וגאוני. בוא, אני קשה להחמיא לו, אבל אם אפשר לשים את הציוץ שלו, אני יודע למוסיה, עורכת המצוינת שלנו, אנחנו נספור, אנחנו נחכה, הנה הוא. לוז של גי אשכנזי, שמאלני, נאור ורדיקלי, בבוקר מצביע בלד, בערב נזרק מהגז. אילון מתייחס כמובן לכך שהמפלגה, הרשימה המשותפת, הצביעה יחד עם הימין, הצביעה נגד השינוי הורי אחד, הורי שתיים. עכשיו אני אגיד לך, אתה גם יועץ אסטרטגי וכו' וכו', תסביר לי.
למה סמוטריץ' נחשב פה אימת הלהט"ב, והוא נורא והיום, בעוד הרשימה המשותפת, שאני אומר לך, מתבטאת בצורה יותר חמורה להט"ב מסמוטריץ', היא סבבה לגמרי. לא רק זה, הם מצביעים לרשימה המשותפת. אותם אנשים שאומרים שסמוטריץ' זה צלם בהיכל, מצביעים לרשימה המשותפת, שהיא יותר גרועה מסמוטריץ' בהיבט הזה. אתה יכול להסביר לי את ההיגיון? והם אומרים שהימין רגשני, ההצבעה של הימין, הימין מפגר הרי, לשיטתם, אנחנו רגשניים, אבל הם שחלטניים. תסביר לי. אתה רוצה את התשובה הקלה או התשובה המסובכת? תן לי את המסובכת. תראה, המסובכת אומרת את המשפט הזה. אנחנו, הם בבייס שלנו, המסעדה המשותפת. לכן אנחנו יכולים לסלוח להם. הם לא מסכנים לנו את הבייס. מי אנחנו יכולים לפגוע? את מי אנחנו לפגוע? בנפתלי בנט. נפתלי בנט היום מסכן להם את הבייס. למה? הוא לוקח 5-6 מנדטים מאזור המרכז, ששייך להם, שהוא חלק מהם, שהם יכולים לקחת. כלומר, לא באמת אכפת להם שהרשימה המשותפת מדברת על הלהט"ב. כלומר, הם משתמשים בלהט"ב לנגח את סמוטריץ' כשהם רוצים, וכשהם לא רוצים, הרשימה המשותפת היא סבבה. חלקם אנשים ישרים, והיו מעדיפים שהמשותפת תצביע יחד איתם בענייני הלהט"ב. עדיין, בסוף, בסוף מנסה. ראיתי שהם מזועזעים היום. בואו נראה את הציוץ האחרון, ואז נעבור פה לרב שנמצא איתנו. בבקשה, מוסי. ציוץ על ימינה, אתה יכול להתייחס לזה גם אם אתה רוצה. בבקשה, איתן. תקרי. ימינה 1, ימינה 2. ערב טוב לרב דרור אריאל, שעבר יושב ראש מפלגת נועם. ערב טוב. אני מפנה אותך ישר אחרי ימינה 1, ימינה 2, כי בעצם מה שאומרים, שימינה מורכבת משתי מפלגות. יש את החלק של האיחוד הלאומי של סמוטריץ', יש את החלק של ימין החדש של בנט ושקד, ואולי יש פה איזה איחוד והכל בסדר. מה אתה אומר? אני אומר שאין גם וגם, והציבור הוא לא טיפש, ובסופו של דבר מה שאיתן אמר, שהוא יודע שיש איתו את הבייס, יש כאן טעות. סמוטריץ' לא מביא את הבייס? הוא לא מביא את הבייס, מכיוון שאם תיקח את הסיפור של המשותפת, מה קרה לערבים? בהצבעה הקודמת על חוק ההמרה, הם נכנעו לתקשורת, כי הם הבינו שאם הם לא יצביעו, לא יחבקו אותם. ואז הציבור התחיל לצעוק. הציבור הערבי אמר להם, נעל הבוק בשפה שלהם, תגיד לי מה אתה עושה, אבא ואמא, מה קרה לכם, השתגעתם? לא שמעתי את הציונות הדתית אומר, היום. הציונות הדתית היא פחות צועקת, היא okay. פחות מדברת. היא יותר כמו אבל, איתן. אבל היא שמרנית. זה קריש שנושך בשקט. יש כאן חוסר זיהוי. במה זה ציונות דתית? על סמך מה אתה אומר את זה? רגע, אומר, על סמך מה אתה חושב שאיתן אומר, הוא מביא תזה? אתם ניסיתם להתמודד בפעם הקודמת. הבאתם במקרה הטוב, לפי הסקרים, 4,000, 5,000, 8,000 קולות. זה מספר מאוד יפה שאני לא יכול להביא אפילו קול אחד בציבור. אף אחד לא יצביע. בלי אף אחד לא יצביע. אני הייתי מצביע. יכול להיות. הנה, יש לי קול אחד, אבל לא יביאו לי. אבל זה לא מספר ש... בנט, 20 מנדטים. זה לא מה שהיה. גם אז אמרו לנו, סמוטריץ' יעשה את העבודה שלכם. יש את ימינה, היא תעשה את העבודה שלכם. הליכוד יעשה את העבודה שלכם, ולא לפגוע בימין. לא, אולי הציבור לא יקרם, אולי איתן צודק. רגע, תן לשתים את השאלה. אולי בניגוד למה שאתה אומר, שהציונות הדתית חלקים בנזקים על ההליכה של בנט ושקט להורי אחד, הורי שתיים, אני מודה שלתדהמתי, אני כמעט, אני היום ביקרתי את המהלך הזה, לא ראיתי עוד הרבה אנשים מהציונות הדתית שמדברים נגד. אז אני אומר, אני שומע את האנשים, אנחנו מסתובבים בהמון מקומות, אני מסתובב בהמון מוסדות חינוך. כולם אומרים, תשמע, אנחנו לא מבינים מה קורה פה. אז למי הם יצביעו? יש כאן תרלול. אז מחר, אם היו בחירות, למי הם מצביעים? יכול להיות שהם יצביעו לליכוד, יכול להיות שהם יבחרו במפלגה אחרת, אבל הם אנשים, אני חושב שיש פה גם איזשהו חוסר הבנה, מה שאמרת, איתן, בסוגיית המציאות. מדברים פה על אסטרטגיה. בסופו של דבר, בנט וגם סמוטריץ' הם יאבדו גם את הימין וגם את הבייס שלהם. כי בעצם, בוא תיקח את אוסלו. הרי באוסלו הייתה לנו אותה הזדמנות כדי לכבוש את הקהל, להיות שמאל. והיה מי שאמר, ארץ ישראל זה עד הסוף. אני שומר, חטפנו, והפסדנו בחירות. אתה רואה את הסקרים, אדוני? בסדר. סקרים זה כמו... בסקרים בנט אומר לעצמו, אני כנראה עושה משהו טוב. אוקיי, אז הוא מקבל חיבוק מאוד טוב מהשמאל. כולנו יודעים שהשמאל מצביע לו ומחבק אותו, אבל לא בטוח שבקלפי זה מה שיהיה. ראינו סקרים אחרים. אתם רצים בפעם, הבחירות עוד 3 חודשים אולי. אני לא יודע מה יהיה עוד 3 חודשים, אני לא יודע אם בחירות. לא, בוא, אתה יודע, אני אומר עוד פעם. שהם רחוקים מאיתמר בן גביר יותר מאשר הם רחוקים מנפתלי בנט. ממש לא, דווקא עם איתמר בן גביר יש צד משותף שאתה בא ואומר, אנחנו נאמנים לתורה. אנחנו ציונות דתית. ציונות דתית לא קרה מעולם. תמיד הציונות הדתית הגנה על המשפחה. תמיד הציונות הדתית הגנה על הרבנות הראשית. אז מה קורה פה? הציונות הדתית תמיד הגנה על השבת. אני רוצה לדבר לך לא פוליטיקה, בסדר?
תסביר לי את התהליך, אני מודה, יכול שאני מבוגר פשוט מדי. אני אומר לך, באמת, אני הייתי באלם. מה קורה פה? איך הצינות התתיק למצב שחלקים ממנה, לא אכפת להם שישנו את התפסים מאבא ואמא? אכפת להם מאוד, אכפת להם מאוד. אבל יש, שימון, יש פה בעיה של חוסר ביטחון ושל בלבול ושל התבשמות מהסקרים. אומרים לך, תהיה מנהיג, וכשהנושאים הערכיים האלה הם לא ברורים, אז אתה רץ, וגם אנשים לא מבינים את הנזק שקורה כבר לילדים שלנו. הילדים שלנו עוד 15-20 שנה יצעקו עלינו, איפה הייתם כששינו לנו את מערכת החינוך? איפה הייתם כשהתחילו לתרלל לנו את המוח עם הורי אחד, הורי שתיים, ושהכניסו לנו כבר לגנים, עוד בתקופת בנט, שר החינוך בנט בממשלת האחים, ולאחר מכן הכניסו לנו כבר למערכת החינוך בגיל גן, תחשוב על המגדר שלך, תחשוב על הזהות שלך. זה ברור שבסופו של דבר, איתן, זה ברור שבסופו של דבר, הציבור כואב לו. כואב לו, הציבור, יש פה הרס, רק שנייה. מה כל כך גרוע באורי אחד אחרי שתיים? אז אני אומר בדיוק, יש כאן, תודה על השאלה, יש כאן הרס של התשתית. הרס תשתית של המשפחה ושל האומה. תשמע, אני פגשתי... אתה לא מתחלחל מזה שאלף אנשים... אני שואל. קופים פה, אני עונה לך, אני מנסה לענות. אלף אנשים מנסים לכפות לכל הציבור בישראל להגדיר את עצמם לא כאבא ואימא. נראה לי יותר מאלף. אלפיים. כמה זוגות כאלה יש? אלף? לא. תשמע, לפי הפרסומות הם חצי מהמדינה. לפי הפרסומות, לפי התקשורת, לפי ההופעות, הם חצי מהמדינה. תסתובב פה בתל אביב, רוב מוחלט, 99% מהבתים זה אבא ואמא. אבל תקשיב מה קורה במחקרים. מה אומרים במחקרים? ילדים שגדלו בחד הוריות או שגדלו בהורי אחד, הורי אחד. אבל זה לא עניין. אין סבא וסבתא, תקשיב טוב. אין אבא ואמא, אין סבא וסבתא, אתה לא יודע מאיפה באת, יש משבר זהות, חוסר ביטחון, אובדנות. אתה שואל מה כל כך נורא בזה? מתרללים לאנשים את הזהות, אומרים לו, תחשוב אם אתה גבר, אם אתה אישה, אם אתה אולי רוצה להתחתן עם מקרר, אתה רוצה לגור. מה אתה אומר על זה ששמעתי? בוא נחזור שנייה לפוליטיקה. האם בישיבות הקו, בישיבות של הרב טאו, האם משכנעים את סמוטריץ' לפרוש מהחבורה של בנט? האם מישהו עובד עכשיו פוליטית, עכשיו אנחנו מדברים פוליטיקה, לא ערכים, פוליטיקה, האם מישהו עובד על סמוטריץ' לפרוש מימינה? קוראים לסמוטריץ' כל הזמן לחזור הביתה. מדברים איתו? לחזור, כן. קוראים לחזור הביתה, לחזור הביתה. אני לא יודע. מה עונים לו? מה הוא עונה? אני חושב שהוא מבוסם מבנט, ואני חושב שהוא מאוד מפחד מסוגיית אחוז החסימה. ואני אומר בסופו של דבר, זה חוסר ביטחון. הציונות הדתית, יש לה חיילים, יש לה נוער שהוא יודע לרוץ, והוא יודע להתמסר. אולי הציונות הדתית שאנחנו מכירים? יודעים להביא מנדטים. אבל תגיד לי איזה... תעשה סקר, עשינו סקר, תשמע, כשהיה את הסיפור של חזון, האומץ להיות נורמלי, עשינו סקר בשוק מחנה יהודה, ועברנו אחרי זה במרכז העיר. שאלנו, תגידו, מה זה משפחה? אף אחד לא ענה, הורה אחד, הורה שתיים. כולנו, נו, אבא ואמא, וכולם מאוד מאוד כועסים על זה. אלא מה? שוטפים את המוח, משתיקים, עושים לנו דלגיטימציה, דמוניזציה, עושים לנו גם משחק רגשי, מה, אתה לא מכיל, אתה לא מבין אותם, אתה לא מרגיש אותם. דרך אגב, בצבא הם עשו מכתב, בלי לשאול אף אחד, הכניסו הורי אחד, הורי שתיים, נגד מה שהציבור רוצה. אתה צודק בזה, הרב דור, תודה רבה לך. אנחנו נמשיך לדבר על זה, נראה לי שזה לא, זה לא המילה האחרונה בנושא. לדעתי, בנט יכין עוד כאלה דברים. לדעתי, לבחון גם את הסבלנות של סמוטריץ', יכול להיות שאני טועה. אנחנו נצא לפרנסה קצרה. אל תלכו לשום מקום. עוד דקה אנחנו חוזרים. פרסומות. חזרתם עלינו כיכר הבימה, ערב טוב לדוקטור גלעד שינה ובית חולים שיבה. נכון. כדאי לשים את המיקרופון, זה קטע מדעי כזה. לפי מה שאני למדתי, אם המיקרופון פה לא שומעים. אוקיי. יום ראשון מתחילים ניסויים אצלכם ובבית חולים הדסה. בואי תספרי לנו של המכון בנס ציונה. איך את רואה את הסיכוי, האם אנחנו באמת מתקדמים בצורה חיובית, לקראת זה שבאמת בקיץ הבא יהיו פה חיסונים? אז באמת אנחנו במרוץ לחיסון, וגם מדינת ישראל מצטרפת למרוץ. למרוץ המכובד. לא כל מדינה... כן. מכובד מאוד. אני לא רוצה יותר מדי להיכנס ל... להרים, כי בכל אופן ביבי בשלטון, יש בעיה, אנחנו לא יכולים להגיד שישראל יותר מדי טובה, אנחנו רק נגיד לכם שלא הרבה מדינות מפתחות חיסון. נסתפק בזה. אם נתניהו לא היה בשלטון, היינו מרימים. לא קשור אלייך. לא קשור אלייך. כן, כן, אני אמרתי. אני פשוט מסביר הרבה פעמים לצופים שלנו, הם ביביסטים, הם לא כל כך... כן, סליחה. אז בעצם החיסון שמדינת ישראל, או שהמכון הביולוגי מייצר, הוא לקחת את
אנטיגן, שזה הקטע שמייצר את הנוגדנים של הווירוס של הקורונה, להלביש אותו על וירוס אחר שאנחנו מכירים, שהוא לא וירוס אלים ותוקפני, וככה בעצם מי שמקבל את החיסון מקבל וירוס חמוד, מוחלש, וקרוב, מוחלש, יוצר גירוי, הגוף מגין ויודע עם לכם. עם אנטיגן של הקורונה, וככה הגוף שלו מייצר נוגדנים כנגד הקורונה. אז מה זה זיכרון חיסוני? הזיכרון החיסוני, ברגע שנוצר הנוגדן הזה, עם הזמן הוא יכול להיעלם. אבל נשארים כמה תאים שנקראים לימפוציטים, שהם זוכרים שהם נחשפו פעם לווירוס הזה. והם מזכירים לגוף הלימפוציטים. ואז כשחס וחלילה נדבק בקורונה, אז התאים האלה יתעוררו ויתחילו לייצר נוגדנים בתהליך מואץ. זה אמור להיות חיסון פעם אחת או כל שנה כמו שפעת? זה אנחנו עוד לא יודעים. זה אנחנו עוד לא יודעים. עכשיו... גם הייתה הסתייגות לגבי אנשים שהם שמנים. גם, נכון. אבל זה לא על החיסון של נס ציונה, זה על החיסונים של... הבנתי שהחיסון של נס ציונה הוא שונה מהחיסון של מודרנה. את יכולה להסביר במה? אז זה מה ש... אני לא... את לא בקיאה מספיק עד הסוף. אני לא בקיאה בחיסון של מודרנה, אני כן בקיאה בחיסון של, של נס ציונה, וזה השוני שלו, שבעצם לקחנו רק את החלבון האנטיגני, וייצרנו נוגדנים רק נגדו. יש עוד מנגנונים של וירוסים כן. מוחלשים, וירוסים מוחלשים. איתן, שאל אותי לפני התוכנית, איך אפשר לעשות חיסון למשהו שאנחנו לא יודעים מהו? אבל אנחנו מה אתה עונה על זה? אנחנו יודעים. אנחנו יודעים מה זה קורונה? אנחנו יודעים. אני מופתע. אני לא יודע, אני כל הזמן שומע כל הזמן סיפורים חדשים, גם על העצמה, גם על המוטציות שלה, גם על הסייד אפקט שלה, אבל מה זה אומר? אנחנו כן מכירים את וירוס הקורונה, גם את וירוס ה-COVID-19, גם את הקורונות של הסארס והמרס, שהן יותר דומות ל-COVID-19, וגם את הקורונות העונתיות. את אופטימית? אני תמיד אופטימית. מה את אומרת? בקיץ יש לנו חיסון? יהיה חיסון. ניסה לחול בקיץ? ברור, אפשר לנסוע כבר עכשיו. כן, אפשר לנסוע עם מסכות, לא להיות בכל, לא להיות במסעדות, לא להיות בכלום. לא, החיים שלנו לא יחזרו להיות כמו לפני הקורונה. רגע, למה? אם יש חיסון, אם יש חיסון, למה שהחיים לא יחזרו להיות כמו שהם היו? גם כשיהיה חיסון, אנחנו לא יודעים לכמה זמן הוא יעבוד, אם צריך להתחסן שוב כל שנה. אנחנו עוד לא יודעים. בקיצור, אנחנו עוד לא יודעים אם הוא יהיה. אנחנו הדור שנהנה מחיים נפלאים פה בעולם. אנחנו יודעים מה זה, והדור הצעיר... החיים טרום הקורונה, נכון? החיים השתנו. מה, את אומרת שזה לשנים הדבר הזה? אנחנו נלמד לחיות עם הקורונה, גם אם נתגבר על הקורונה, גם יהיה חיסון. הנה, אתה עושה פה שידור באוויר הפתוח. נכון. לפני הקורונה, גם עשית שידור כזה? לא, אני מקפיד בעיקר בקורונה, אבל יש כאלה שלא אוהבים שאני עושה פה שידור. אז הנה. כי זה שייך לסבא שלהם. אז החיים השתנו. יכול להיות שגם אחרי הקורונה תחליט להשאיר את האולפן ככה. כלומר, אני אומרת, הקורונה שינתה לנו את החיים, וחלק מהדברים מאמץ. כלומר, החיסון לא ישנה, החיסון לא ישנה בעצם את זה שאנחנו עברנו פאזה. המציאות השתנתה. בוודאי, אנחנו אנחנו נעבור פאזה אחרי החיסון, אבל זה לא אומר שנחזור אחורה. נעבור לפאזה אחרת. דוקטור גלעד שנהב, בית חולים שיבא, שיהיה בהצלחה עם החיסון הזה, עם הניסוי והחיסון. אגב, בקצרה, מי לוקח את החיסון? מי משתתף בניסיון? חולים? אנשים? עובדי בתי חולים, עובדי בית חולים. יש עודף ביקוש. יש עודף ביקוש, גם בהדסה. יש לי הרבה מה לדבר איתך על זה, נדמה לי שמישהו מת מפלציבו. נכון. שזה מתאים. נכון. זה עוצמת הנפש על הפיזי. נכון. אבל נדבר על זה פעם אחרת. דוקטור גלעד שנהב. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו יושבים צעירים עם תורנס. כל המפרסמים משחררים לפתחנו. לא באמת. דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, כיכר הבימה, ערב טוב לטל איינריך, כתבת ערוץ 20, שמכסה את הבחירות בארצות הברית, מאמריקה. ערב טוב לכם. כן, בואי ננסה לעשות קצת טיקי טקה, ננסה לראות לרוץ עם הסיפורים ומה שקורה. נתחיל בעניין של הסקרים, האם נכונה השמועה שגם בפופולר ווט וגם במדינות המתנדנדות, טראמפ טיפה מתחיל לגלות מגמה של צמצום פער, נכון או לא? טיפה מתחיל לחרסם, אבל בוא תראה, יש קודם כל פער נרחב בין המספרים שאנחנו רואים בסקרים, והתופעה של ההמוניות בהצעות של טראמפ שאנחנו רואים בשטח, לעומת זאת כשאנחנו מסתכלים על אירועים של קמפיין ביידן, אז הנוכחות היא ממש מדוללת של כמה עשרות אנשים, מצד שני זה גם חלק מהאסטרטגיה שלהם. מה שכן,
אני חושבת שמה שהדמוקרטים בעיקר מסתמכים עליו, זה לא רק המספרים החיוביים לטובת ביידן, אני חושבת שמילת המפתח היא יציבות, שלאורך זמן הוא מראה את ההובלה הזאת, וזה די קריטי. אם תסתכל על המינוסים שיש בצד של ביידן במחוזות מסוימים, הם עדיין לא גרועים כמו המינוסים שהיו להילרי קלינטון בשנת 2016, ולכן האסטרטגיה של הקמפיין של ביידן היא מאוד שונה. הם כאמור לא יוצאים הרבה לשטח, אבל שים לב לאיזה מקומות הקמפיין כן יוצא. הם מדברים על לצאת לאיווה ולטקסס, הוא גם היה בג'ורג'יה, כלומר שזה מקומות שטראמפ ניצח בהן, ניצח בהם בשנת 2016, ולא ממש על הקסקס, כלומר, המחשבה שטקסס יכולה להפוך לכחולה, לדמוקרטית, היא די מבעיקה מבחינה, מאוד מבעיקה מבחינת רפובליקנים. לעומת זאת, זה סימן, טל, זה סימן רע, טל, רגע, זה סימן רע לרפובליקנים, שבמקום שטראמפ יתקוף במדינות דמוקרטיות, למעשה ביידן מגיע אליו, גם ג'ורג'יה, שהיא בדרום, גם טקסס, אמנם, טקסס זה גם בגלל ההגירה מקליפורניה, וגם בגלל גלי ההגירה של הלטינו. רק שנייה, טל, יכול להיות שזה סימן רע, ויכול להיות שזה אסטרטגיה, לרתק את טראמפ לשטחים שלו, במקום שהוא ילך למדינות המתנדדות יותר. מה את אומרת? זהו, תראה, מבחינת הדמוקרטים, אין ספק שהאסטרטגיה הזאת, היא משדרת ביטחון, הייתי אומרת, כמה רבדים. קודם כל, ביטחון בסקרים, שלפיהם המדינות הסגולות המתנדדות נוטות לצד הדמוקרטי. אחר כך יש לך ביטחון שאפשר לעקוץ, כלומר, באחת מהמדינות האלה שציינו שמזמן לא בחרה בנשיא רפובליקני, ומצד שני גם ביטחון במובן של הקורונה, שאנחנו לא צריכים את ההמוניות הזו, כי אנחנו בעצם דואגים כביכול יותר למגפה. מצד שני, אתה רואה טראמפ מגיע למקומות כמו מישיגן, וויסקונסין, שהוא כן, פנסילבניה, מקומות שהוא כן ניצח בהם בפערים קטנים ב-2016, כלומר, הוא נלחם על דברים שכביכול כבר היו בכיס שלו פעם, הוא הרי מסתמך על זה שהסקרים לא משקפים את המגמה, את ההתלהבות בשטח, כאמור, קשה מאוד למדוד, ועל זה בעיקר הוא בונה. אז אם את אומרת, אם את מזכירת, טל, אם את מזכירת פנסילבניה, אנחנו כמובן רוצים להתייחס לאירועים שהיו בפילדלפיה, היא הגדולה בפנסילבניה, ואני שומע, לפחות אני קורא, גורמים בשמאל האמריקאים מודאגים שמה המאומות האלה יצביעו על מדינה חשובה כמו פנסילבניה, ויפגעו בדמוקרטים. האם את מכירה דברים כאלה? והאם זה יכול להיגרר למדינות נוספות? זה יכול להתגלגל לכאן ולכאן. מה שבטוח זה גם שאני מדברת עם אנשים, כל ה... ולא רק מעכשיו, הביזה והפרעות והאלימות, כל זה יושב גבוה מאוד, במיוחד למצביעים מהימין, נגיד את זה ככה, בסדר עדיפויות כשהם הולכים איתם לקלפי. לאן זה יכול להתגלגל? זה לכאן ולכאן, כי באותה מידה, אתה יודע, הדמוקרטים יוצאים יותר נגד בעצם מה שהם מכנים נרטיב הגזענות הממסדית, ודיפן דה פוליס וכל זה. אי אפשר לדעת איך זה ממש יתגלגל. מה שכן, זה כבר יום שני של מחאות בערב, במחאות, פרעות, איך שלא תקרא לזה, תלוי על מי אתה מסתכל, בפילדלפיה. המיינסטרים מדיה כמובן מתייחסים לזה כמחאות שהן שלבות ברובן, ה-mostly peaceful, הביטוי הזה שנתון ללעג מצד הימין. אנחנו רואים חנויות מבזזות, אתה יודע, פירור לא נשאר בהן, חנויות בגדים, אפילו רשתות של מזון מהיר, ואם זה וולמרט אגב, אנשים מגיעים עם עגלות לחניונים ופשוט מעמיסים. זה, אתה יודע מה הכי כואב אגב? ועדיין הדמוקרטים, ועדיין... שימן, אני רוצה להגיד לך מה הכי כואב, רגע. אני רוצה להגיד לך מה הכי כואב, שיש חנויות בפילדלפיה שנבזזו כבר בגל שהיה בחודש מאי, ממש עד היסוד, ועכשיו הן חוות את זה מחדש, ואתה מבין שהביטוח כבר הופעל, ואת הסחורה כבר קנו, וכיוו שלקראת החגים שבאים עכשיו, ההלווין, הטנקסגיבינג, הקריסמס, הם יראו קצת הכנסה, ואתה יודע, זה פתאום מוזזים אותם שוב. פשוט, קובי, האמת שזה קודם כל מצער מאוד, זה גם מדהים לראות איך עדיין יש תמיכה בדמוקרטים לאור הפרעות האלה, שקורות בעיקר במדינות עם ראשי ערים דמוקרטיים או מושלים, אבל אנחנו... נכון, אבל אנחנו חייבים לסיים, כי קובי פינקלר הגיע עם מסוק פה לרחבת הבימה. אנחנו חייבים לשמוע מה קורה בתרגיל המתכלי. אז טל איינריך, תמשיך לדווח לנו מארצות הברית. נתראה גם מחר, להתראות. נתראה. תודה. קובי פינקלר, ולפינתנו הפינקלר ידה. מה שלומך? מסוק נחת. מה, נתניהו רואה שגנץ מגיע לתרגיל, אז הוא מגיע גם? לא, זה מדהימה עובדה, ששני ראשי ממשלה, אחד בפועל ואחד החלופי, הם לא הולכים ביחד לתרגיל הכי חשוב בשנים האחרונות שהיה. נתניהו בעצמו אומר היום שהתרגיל הזה, קודם כל הפרגון האדיר שהוא רוכש לכוכבי, לא זכינו לראות את זה בשנים האחרונות. קובי, סנאים ביערות הרי הפלאצ'ים בארצות הברית לוחשים לי שיש הערכה דתית מאוד גדולה. הפלאצ'ים אומרים. הפלאצ'ים.
אוקיי, הרי הרוקי, שלא יהיה בעיה, שלא ירדו עליי, חבר'ה, תעזבו אותי. זה בלב השידור. אומרים שבעצם יש הערכה דתית מאוד גבוהה בין כוכבי לנתניהו, ויש סוג של מעקף. כוכבי לא כל כך מחזיק מגנץ. מאוד נכון, כיוון שכוכבי היה במקצוע הזה, במקצה הזה, גם בתקופתו של בנט יסר ביטחון, הוא התחיל עם נתניהו, ולכן ההקפצה הזאת, ההנחתה הזאת, כל אחד מסתכל על זה בזווית שלו, מאוד לא הייתה נוחה. מה כל כך חשוב בתרגיל המתכלי הזה? אני כל הזמן שומע כמה הוא חשוב, ואני מודה, לא מבין מה הוא חשוב. אז אני אסביר בכמה משפטים, כי יש דברים שאני אוכל להרחיב עליהם רק מחר בערב. החשיבות, קודם כל, גם הדברים, קטעת אותי באמצע, אבל זה בסדר. כי הדברים של נתניהו אומר שיש שיפור עצום ביכולת ההתקפית של מדינת ישראל. עד עכשיו, במשך השנים האחרונות, היינו כל הזמן בסוג של מגננה. בנינו עוד חומה ובנינו עוד אפשרויות להתגונן בפני החיזבאללה, וכל הזמן היינו בשלב של התגוננות. חיזבאללה אומר, אנחנו נפגע בכם, אנחנו מתמקדים, אסור לנסוע לאורך גביל הצפון וכדומה. הפכנו עכשיו בשנה האחרונה למציאות אחרת. למה הוא מתכוון? מה זה אומר? במה שיפרנו את היכולת ההתקפית שלנו? בייחוד בטכנולוגיה. ובשילוביות. השילוביות היא הדבר המרכזי שהיה... זה אחד החזונות של כוכבי כמובן. נכון. יש את הקרדיט שצריך גם לתת אותו לגנץ. כן, אבל כוכבי נתן לזה... נכון. עצם העובדה שאני נמצא בתרגיל, ואתה שומע את מפקד המטוסים, מדבר עם... טייס F-35, מדבר עם ה... הטייס האמירי או הטייס הישראלי? עוד אין להם. עוד מעט תשאל את הטייס הסעודי. ונתניהו נתן, לא? ומי נתן את זה? נתניהו נותן, לא, אתם לא מבינים. הוא נותן את זה לאמירויות כדי שזה יכנה הכל בקיסריה. נתניהו פוגע בביטחון ישראל. חבורת מטורפים! עזוב אותם, את כל המטורפים האלה. זה בלופים, פשוט שיגעון, נו. אבל לגופו של עניין, עצם העובדה שאותו מפקד של טייסת F-35 מדבר בו זמנית עם מפקד הטנק, וזה מדבר עם מפקד המוצב. עם מפה משותפת, מפת שליטה שלהם. והעיקר זה החלק המודיעיני, ולא בכדי, היום... מי שנלווה לראש הממשלה זה ראש אגף המודיעין, תמיר היימן. כן. אתמול נתן לו בסך הכל את סגן הרמטכ"ל. ראה ערך. למה אתה לא יכול, תוכל להגיד דברים רק אחרי מחר? מה עוד הולך להתפתח בתרגיל? כי חלק מהדברים הם ביקשו לשמור אותם בצנזורה עד מחר בשש בערב, עוד יכולות. יש מהדורה שצריכה לקיים בין את זה. יש עוד יכולות ועוד דברים שהיו בתרגיל הזה, שהם רוצים לפתח. ריקי, אתה תבוא לפה גם מחר. אבל מחר אני בחופש. אז אל תצא מחופש, עם כל הכבוד. אבל אני חייב להגיד לך משהו שמאוד ענייני. משפט לסיום, כן. מאוד משמעותי לדבר הזה. כל המסר הוא כלפי החיזבאללה. ואנחנו, אומר גם היום הרמטכ"ל בשיחות סגורות... עכשיו אני מבין, יש הרי כוננות של 100 ימים, ישראל חושפת יכולות, מראה להם תיזהרו, כדי לנסות להוריד את המתח. אתה אומר לך, אני עוזר לך? אמרת. חברים, אני צריך לעשות פינת פינקלריאדה. קובי פינקלר, התותח. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו נצא שוב לפרנסה. אל תלכו לשום מקום, נעשה פה רק יותר מעניין. לאיתן זלגיר יש הפתעה. אין לי מושג אם זה באמת יהיה נכון. תחזרו ותראו. דקה ותחזרו. פרסומות. חזרתם אלינו, נדמה לכם שמלחמת יום כיפור, ובכלל יום כיפור חלף, אבל חנן המיור עדיין ביום כיפור. הוא רוצה לדבר איתנו על שעת נעילה, ועל נרטיבים ומיתוסים, כפי שמתבטאים ביצירות דוקומנטריות שאנחנו רואים, למשל של התאגיד. ערב טוב, חנן המיור. ערב טוב, שמעון, ערב טוב. ושל רון לשם בכלל. של ראש, אולי גם של רון לשם בכלל, כן. אם כבר מזכירים את רון לשם, אז גם את הבמה, ירון זילברמן. כן. מה הטענה שלך, חנן? הטענה שלי היא שהסדרה שעת נעילה, וזה מתכתב גם עם טענה שקראתי בעיתון הארץ ביום שישי האחרון, שלפי מה שכתוב שם, ישראל הפסידה. אני קראתי בארץ שישראל הפסידה במלחמת יום כיפור, וראיתי את שעת נעילה. ובאמת, מה שמוצגת שם זה תבוסה שלנו, ולא רק זה, אני גם ראיתי שברעיונות עם היוצרים ועם הכוכבים, הם אומרים בפירוש שהם מציגים אנשים מוכי תבוסה, ושלא מעניין אותם להראות את הזמן שבו התחלנו לנצח, את הימים שבהם התחלנו לנצח, כי זה לא מעניין הימים שהתחלנו לנצח. עכשיו, אותי זה מעצבן. למה? בגלל שבא אליי, ממש היום, כתבנו על זה פוסט באתר ביקורת התקשורת פרספקטיבה, אפשר לראות את זה בפייסבוק, רק היום, אישה שאני מעריך אותה, אישה שהיא עירנית והיא בעניינים, לא משנה, אחת שעובדת איתי. היא אומרת לי, וואלה, אני כל הזמן באמת חשבתי שאכלנו אותה, שהפסדנו במלחמה הזאת. תראה, חנן, אני הייתי נדמה לי שחייתי במלחמה הזאת. מאיפה נבנית? נכון, אתה לא חיית. הייתי בן חצי שנה. היית בן חצי שנה? בן כמה אתה היית? שנתיים.
תשמע, הייתה תחושה בימים הראשונים של המלחמה הזאת של אלם טוטלי. בהחלט, בהחלט. נתפסנו, אני זוכר בתל אביב, אני יוצא ביום כיפור בצהריים, ואני שומע בומים מעל תל אביב, שלחו שני טילים, שני סוג של טילים לכיוון הקריה, פנטומים נדמה לי של חיל האוויר הישראלי הרטו אותם, היו בומים אדירים, כולם עם הטליתות רצים. תקשיב, היה זעזוע ואלם, אבל אולי הם לא מצליחים, אולי הם מתכוונים לאלם ולזעזוע, והיום זה מצטייר כתבוסה. טוב, קודם כל אני רוצה להגיד שיש עוד היבט מאוד מרכזי... אבל תתייחס לשאלה שלי. שנייה רגע. יש עוד היבט מאוד מרכזי לטענה שלי, לביקורת שלי, ואני אשאיר את הכבוד למרואיין הבא, לדורון כהן, עורך מעריב, לדבר על זה, על אף שזה חלק בלתי נפרד מהעניין. אבל אני חוזר לעניין... כן, אני לא יודע, אבל זה נכון. עם דורון כהן תכף לדבר על איך מציגים את המזרחים בסדרות של התאגיד, נכון. אבל אני רוצה שתתייחס לשאלה שלי. האם יכול להיות שהם ניסו להציג אלם, ואתה תופס זה כתבוסה? אני עונה לך, לא. הם בעצמם אומרים שזו תבוסה. וגם היה כתוב בעיתון, אחרי הרבה פעמים שזה היה כתוב לפני כן, שזו הייתה תבוסה. עכשיו... ישראל ניצחה במלחמת יום כיפור? ישראל הביסה בניצחון שלא היה מזהיר ממנו, אני אולי מאז מלחמת העולם... אני רוצה להזכיר לך שבחזית סיני היו כוחות מצרים, נשארו בסיני. אני אגיד לך מה הבעיה, שימון. בשביל למכור סדרה ל-HBO במיליון דולר או בשני מיליון דולר, אי אפשר... לפרק, אי אפשר שהנרטיב יהיה שישראל ניצחה. הם פשוט לא יקנו את זה. יותר מזה, בשביל להפיק סדרה... אמרתי לכם הפתעה, תראו את איתן זליגר, תראו זה הפתעה. בשביל להפיק סדרה כזאת, שעלתה 2 מיליון שקלים לפרק, אני חושב, מכספי ציבור, מכספי ציבור, מכספי התאגיד, אתה לא יכול שהיא תהיה... תהיה שקרית. לא, שהיא תציג את צהל בצורה טובה, כי אנחנו... זה דוקו? רגע, אולי זה לא דוקו, אולי יש פה חירות אומנותית, והוא רוצה להציג את זה ככה. אתה אומר, אולי הם רצו להציג את ההלם של ההתחלה. כן. בהחלט היה הלם בהתחלה, ובהחלט היה כישלון מודיעיני שצריך לדבר עליו. אבל בוא... גם המתקפה ב-8 באוקטובר, אם אתה מכיר, בזכחית סיני, המתקפה של ברן, בהתחלה... לא אצלי. היינו בהלם, חברים, היה קשה. היה קשה. שימון. חשבנו שאנחנו נגייס את המילואים ויהיה בסדר? זה לקח. קח זמן. אבל אני מסכים איתך שבסך הכל, מהרבה היבטים זה ניצחון הירואי. רגע. אני לא חושב שזה ניצחון מושלם, כי נשארו כוחות מצרים מעבר לצד תעלה. נצורים. בצד שלנו, נצורים. נכון, הרבה יש... שבחסדנו הכנסנו למים שלנו. נכון, בלחץ אמריקאי, נכון. מה קרה בפרל הארבור לצבא ארצות הברית? אני מקווה שאתה מסכים שזה תבוסה. מה? הוא הופתע וחטף. בוודאי, בתוך כמה שעות הוא איבד יותר כלי מלחמה וחיילים ממה שצהל איבד לאורך כל המלחמה. נכון, נכון. האם יש מישהו, אדם רציני, שמציג את מלחמת העולם השנייה כתבוסה של צבא ארצות הברית? הבאת נקודה יפה. לא. אף אחד לא. נכון. עכשיו, יותר מזה, בכל האפוסים אומרים לי, בסדר, גם יש סרטי דרמה לווייטנאם שמציגים את התבוסה של הצבא האמריקני. זה לא נכון, אפילו שם... אגב, הצבא האמריקאי לא הפסיד בשום קרב במלחמת וייטנאם. הם הפסידו את המערכה, הם לא הפסידו בקרבות. יש כבוד לחייל האמריקני, גם באפוסים הגדולים של טרנס מליק ואוליבר סטון וסטיבן ספילברג, גם על מלחמת העולם השנייה. הסצנה של טוראי ריין, של הנחיתה בחוף אומה, היא לבד מחזיקה סדרה של 11 פרקים כמו זה. אבל לא, הוא לא עשה את זה, הוא ראה איך הם נקצרו... אתה יודע מה ההבדל? אבל אחר כך... אתה יודע מה ההבדל? הם השלים את הסיפור. האמריקאים מאוד פטריוטים. לצערי רב, חלק מאיתנו פחות. יש פה איזה טרנד לא להיות פטריוטים. אני רוצה להגיד דבר אחד. אני רוצה להגיד דבר אחרון. נו, לסיום. זה לא שכאילו בגלל שהסדרה היא, אלה המסרים שלה, יש לי את הבעיה. זה לא נכון. למשל, הסדרה הנערים, או הסרט ולסים בשיר, שגם הם, היה להם טענה פוליטית. וואלה, להוריד את הכובע, ברמה גבוהה. חנן עמיור, תודה רבה לך, דורון כהן נכנס. עד שדורון כהן נכנס, אני אמליץ לצופים להגיע לתל סאקי, איפה שצולמה הסדרה. ברמת הגולן. יש שם בחור שקוראים לו יעקב סלבן, אני לא מרוויח ממנו שקל, שלא איזה, שעושה שם חדר... אל תאמינו לו, זה לי גרת. שעושה שם חדר בריחה מדהים, תבואו לשם עם הילדים שלכם אחרי הקורונה. זה משחק בריחה שנותן את המורשת ואת הכבוד ללוחמים. דורון כהן, עורך מעריב, ערב טוב. תשמע, אתה כתבת, ראיתי ביקורות שלך על איך מציגים מזרחים גם בסדרה טהרן. וגם בסדרה שעת נעילה. כן. מה הטענה שלך בעצם? הטענה שלי... ותן לי בראש. אל תלך לי מסביב. אני לא הולך סחור. תראה, הטענה שלי שיש קו מסוים שרואים אותו בשתי הסדרות,
שיש פה איזה מין סטריאוטיפ מאוד מאוד גס של מזרחי, שבא מאג'נדה מאוד מאוד מסוימת. בלי שמדברים בערבית או משהו כזה. כן, שאתה יכול להבין שההורים מדברים ביניהם בערבית, ואתה יכול להבין שגם ההורה זורק מילה פה, מילה שם לילד, אבל רואים שם כבר בתחילת הסדרה, זוג בני חייל וחברה שלו החיילת מדברים ביניהם ערבית. שזה מגוחך. עכשיו, אתה צריך גם לזכור שזה הייתה שנת 73, מדינת ישראל הייתה אז קור איתוך, היא לא הייתה כמו היום, הייתה, והקטע הוא שמי שעשה את הקדימון הדוקומנטרי לסדרה אומר, זה הייתה חברה מאוחדת, חברה של קור איתוך, ואז אם אתה לא קורא את הפרומואים, אתה לא מבין מה קורה שם בעשר דקות ראשונות, שכולם שם מדברים ערבית, ופתאום מזרח ירושלים. עכשיו, דבר כזה יכול לצאת רק ממוח ש... יש לו אג'נדה מאוד מאוד מסוימת. מה אג'נדה? עכשיו, אני אסביר לך מה אג'נדה. האג'נדה היא, ומפה אני מגיע לטהרן. תשמע, אני צריך הכל... רגע, אל תברח. מה אג'נדה? לא, אני מגיע. אני מגיע ואני... איזה ברקס הוא שם. שמעתם את החרקה? לא ברקס. ההפך זה זינוק בעלייה, מה שאני עושה. תן זינוק. כשהתחילה הסדרה טהרן, אני אמרתי לאנשים וצחקו עליי, אתם תראו שלירז צ'רחי, הפרסייה האיראנית, היא תהיה בסוף מרגלת לטובת איראן. אתם תראו. וכולם אמרו לי, די, מאיפה אתה מביא את זה? והייתה לי תחושה כזאת, ובסוף, בפרק האחרון, היא הפכה להיות מרגלת לטובת איראן, והיא גרמה לכך שיפילו את המטוסים הישראלים. למה זה? למה זה? למה זה? כי יש פה תבנית חשיבה, אג'נדה. מה התבנית? שנייה, שאומרת שהיהודים, יהודי איראן, במקרה הזה, יהודי המזרח, במקרה הזה יהודי איראן, מאוד אהבו את איראן, שזה נכון. ושמאוד רע להם בארץ? לא, באו לישראל וזלזלו בהם, צחקו עליהם, ולכן הם מזדהים בסוף עם איראן. עכשיו, הם לא מוכנים, הם לא מסוגלים להקל את המורכבות של המזרחי. שהמזרחי... אתה עושה לעצמך פה הנחות על איתמה. לא, שנייה. דון. שהמורכבות, רגע, שנייה, המורכבות של המזרחי שהוא גם דתי וגם חילוני. ואצלם זה או זה, או זה. הוא גלשן. למה אתה גלשן? כי אתה, לא, דורון, אתה בורח. דורון, אתה בורח. לא, אני נותן לך. תתקוף אותי אחרי שאני מסיים את המשפט האחרון. בבקשה. והם לא מוכנים לקבל את המורכבות הזאת שהם גם אוהבים את איראן והם גם פטריוטים גדולים של ישראל. אתה עשית? אתה לקחת את זה, אני אגיד לך למה אתה, אנחנו ידידים, אני אגיד לך למה אתה חמקן. כי אתה הלכת לקחת את זה לקטע שיש פה מזרחי שגילה נאמנות למדינה הקודמת שלו בגלות ותתתתתת. אני רוצה לדבר איתך על הפיל שבחדר. מה הוא? הפיל הוא זלזול, זלזול במזרחי באשר הוא. תראה, אני... ליצור לו, ליצור דמות של קריקטורה. תראה, על זה תדבר איתי. אל תתחיל, תלך לי למרגל. לא, יש פה סטריאוטיפ של המזרחי. המפגר. שמזכיר, לא. שמדבר בערבית. זה לא מפגר, זה לא מפגר. הוא אחר, הוא שונה. לא, זה מזרחי שהם לא מכירים, שהם בונים קריקטורה של מזרחי. עכשיו, אתה יודע מה הסדרות האלה מזכירות לי? אתה מכיר את סמדר פרי, הכתבת לענייני הערבים הנפלא של... הייתי איתה יחד במשלחת בארצות הברית. כן. אז פעם בחודשיים, שלושה, יש לה ידיעה בשער האחורי של ידיעות, או במוסף הפוליטי, סדרה על ישראל במצרים או בסוריה, שבא המזרחי והיה במוסד, ואז הוא הבין שהוא צריך להיות ערבי. זה בדיוק אותו דבר! זה בדיוק אותו דבר! נו, אני גלשן, חיית. אז אני אומר, עכשיו אני אעשה לך... מה, לא השתנה כלום? עכשיו אני אעשה לך... לא השתנה כלום? השתנה, כי האג'נדה, זה אומנות מגויסת למעשה, אומנות מגויסת למעלה... תשמע, המזרחים שמדברים ערבית, תקליט אותי, אני מוקלט, אני מוקלט. כן, מוקלט. כמו שאמרתי, שלירז צ'רחי, האיראנית, מרגלת, בסדרה שעת נעילה, אתה תראה בסוף, שאחד החיילים המזרחיים מזדהה בסוף עם האויב הסורי. אתה יודע מה יפה? אנחנו נחכה ונראה. מדהים, אם אתה צודק... אתה אלוף העולם. אתה יודע מה יפה בסדרה הזאת? אני צודק ויכול להיות שלא. כל מי ששריונר, ואני שריונר לשמחתי, לגאוותי, הם הקפידו ברמת השריון, ברמת הג'אנטקס, שהזווית יהיה 100. לא 99 ולא 100. אבל לא בדברים האלה. לא בדמות סטרטופיות. אני רוצה לעבור נושא. אבל יש גם עוד משהו. למשל, נכנסים למשפחה ביום כיפור. אתה לא יודע אם זה משפחה יהודית או מוסלמית, למה? האמא ביום כיפור עושה כלים, בדבר שאני לא ראיתי בחיים שלי, הילד הקטן מכין שיעורי בית, החייל לפני הצבא נוסע למזרח ירושלים ונפגש עם נציג של אש"ף. כי כל המזרחים והערבים זה אותו הדבר. לא, זה דברים שנמצאים רק במוחות. לא, אני רוצה להגיע לעוד נקודה. אני רוצה גם נקודה. אוקיי. אתה יודע מה, אתה עושה את הנקודה שלך. הנקודה שלי, אני רוצה להגיע פה למשהו שלישי שנעשה על ידי אותה חבורה, שזה עשרת ימים נוראים. שזה בדיוק אותה שיטה. תראה, אני אוהב לדבר במקרו, אני לא אוהב לדבר במיקרו. ולכן אני מדבר על שלוש היצירות האלה. מה עשו בשעת נעילה? לקחו את המשפט של נתניהו, השמאל שכח מה זה להיות יהודים, ושמו אותו בפה של יגאל עמיר. עכשיו, עשו פה שלושה חטאים, לא אחד, שלושה. וואו. חטא אחד,
שבאו ואמרו לצופה... זיהו את נתניהו עם הרצח. הצופה הממוצע, שהוא לא עיתונאי, שהוא לא עושה גוגל, הוא בא ומקבל את המסר שגיגל אמיר הושפע מנתניהו לפני הרצח. עם זה הוא נשאר, וזה מה שהוא חושב. מסר השני? דבר שני, שהם הם, הם באים ואומרים שה... הנו, המשפט הזה הוא כאילו נאמר לפני הרצח על ידי נתניהו, לא, הוא נאמר בשנת 97. והשלישי, כי יש לי עוד נושא לדבר איתך. שנתיים אחרי, נכון. הוא משפט שנתיים, שתלו אותו שנתיים. ברור, זה אליון. והדבר השלישי, שהמשפט הזה של ביבי, תעשה גוגל, תסתכל, זה משפט שהוצא מהקשרו, בכלל התכוון שבענייני ביטחון. ברור, אתה חלית בקורונה, איך אתה מרגיש היום? אני חייב לומר שבזמן שחליתי בקורונה היו לי יומיים קשים, אחרי זה הרגשתי מצוין, דווקא אחרי שיצאתי מהקורונה התחילו תופעות הלוואי, זה לא כזה פשוט כמו שחושבים. תגידי לזה לתחושתך, אנחנו יודעים מה זה קורונה? לא, לדעתי לאף אחד אין מושג. אני גם קראתי כתבה שהתפרסמה אצלנו על אנשים שטוענים, ונורא סקרן אותי, אנשים שטוענים שהם לא מרגישים טוב וחולים ועשו בדיקות, ואז לקחו תגובה ממומחים ממשרד הבריאות, ואני קראת את התגובה הזאת ואני לא האמנתי למראה עיניי. אני חושבתי שאני קורא מדע בגיוני. הם אומרים שיכול להיות שאתה שלילי ואתה חולה, ויכול להיות שאתה חיובי ואתה בריא, הם לא יודעים שום דבר. דורון כהן, עורך מעריב, איתן זליגר, הקריש, תודה לשניכם. אנחנו עוברים לאריאל סגל ובועז גולן, הסיפור המרכזי, ערב טוב לכם.